אני מטייל כאן בפארק שבימים הקרובים ייפתח לקהל הרחב. למעשה אני מגשים חלום ילדות. חלום ילדות כדי שיהיה לנו מרחבים ירוקים, מתקנים מדהימים. היום כשאני כבר ראש העיר, אני מגשים את החלום הזה לכם, הילדים, בני הנוער, החיילים, האימהות, כאן במקום הזה, המדהים הזה, עם המתקנים הייחודיים. אשמח לראות אתכם, כי אני כבר חסר סבלנות לפתיחתו של הפארק הזה. שיהיה לכולנו שנה טובה.